חברתי מיכל כתבה ריקי זקן. עיניים ירוקות, פוקחת וסוגרת, מחכה לי כל יום, לא מוותרת. מיכל חברתי, הטובה ביותר. האם אני אוהב אותה? שואלת. בוודאי, אני אומר. ושוב היא שואלת, לא מוותרת, אני אוהבת אותך. היא אומרת. האם גם אתה אוהב? שוב היא שואלת, לא מוותרת. אוהבת אותך, היא אומרת. ואני אמרתי כן, נו כבר, אמרתי כן, אמרתי. אני אוהב, ותמיד עלייך חושב.